מסיבת גן יש רק אחת, מסיבת גן לא לילדים בלבד, פה מותר הכל אפילו לעשות שטויות, במסיבה הזאת הכל יכול להיות, במסיבה הזאת הכל יכול להיות. איזה חג מיוחד מגיע אחרי פסח? יום העצמאות. נכון. מה אנחנו עושים ביום העצמאות? חגגים חגיגה. לכבוד מי? לישראל. לכבוד המדינה. לפני כמה שנים מדינת ישראל נוצרה, נולדה, הוקמה? לפני שנה. בת כמה? המדינה שלנו. בת 77. 27? 57? קצת יותר. 58? עוד קצת יותר. 59? מדינת ישראל בת? 70. זה מה שחשבתי ולא... היה לנו איש מאוד מיוחד במדינה. שקוראים לו משה בן גוריון. קרוב מאוד, אתה צודק. השם המשפחה שלו הוא... אהרן בן גוריון. ומי שהכריז זה למדינת ישראל, דוד בן גוריון. הוא היה ראש הממשלה של היהודים. והוא היה ראש הממשלה הראשון. האחרון. הראשון. האחרון. הראשון. האחרון. למה הוא עושה עמידת ראש? זה לא בריא, זה כל אדם יורד לראש. מעיין הכי טוב בזה. מי מכיר את השם איש שקוראים לו ביבי? אני יודע. ומה התפקיד שלו אתם יודעים? להיות ראש הממשלה האחרון. ומה עושה ראש הממשלה שלנו? הוא לא עובד חוקתים של צבא. הוא מחליט על חיילים מה לעשות. על מי עוד הוא מחליט? על אלוהים. ההפך. תקשיבו ותגידו לי אם אתם מכירים את השיר הזה ואיך קוראים לו. קורות בלבך מכירים. נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה ובפנימה. שלום על ישראל, אורם אני לפניך, שלום על ישראל. טוב, עכשיו נשמיע לכם עוד שיר, תגידו לנו אם אתם מכירים. אוי תל אביב כמה הכל יפה לה, לא סתם אומרים לנת אל הגלות. תצמידו פה, אי תודי תודי פה, כל בן תודי תודי פה. מי שר את זה? סטארטי. מי שר את התקווה? איזה מתנה הייתם נותנים למדינה שלנו? ניתן לה צעצועים בתוך המדינה. לבורא יום הולדת.